התסריט המעולה והמפתיע, המעלה שאלות אתיות חשובות, שימוש מושכל במוסיקה וקצב סוחר, הסרט מתנהל כמו סרט מתח במיטבו עם מורכבות פסיכולוגית של הדמויות והסיטואציה. הזוכים מוזמנים לעלות אל הבמה לקבלת הפרס. אני גאה מאוד להעניק לצוות לירוני איתן, תעלו כולכם לבמה. קודם כל תודה לצוות שלי שהוא כולו בצבא, אז אני המייצגת פה. אורל, הבמאי והעריכה, מאי דהן, אורין פרידמן וטל ברודרסקי שבאמת עזרו בהכל. כמובן מושיקו המלך. הקולנוע המדהים של לרוני יין, שאין כמוהו בעולם. אימא שלי החפרנית שצועקת לי פה. וזהו, תודה רבה.